אל האפסים אל האפסים א' מאת שאול שליח המשיח ישוע ברצון אלוהים אל הקדושים אשר באפסוס, המאמינים במשיח ישוע. חסד ושלום לכם מאת האלוהים אבינו והאדון ישוע המשיח. ברוך האלוהים אבי אדוננו ישוע המשיח, אשר ברך אותנו בכל ברכה רוחנית בשמיים, במשיח, כשם שבחר אותנו בו, בטרם היווסד תבל, להיות קדושים ובלי דופי לפניו, באהבה. הוא יעד אותנו להיות לא לבנים על ידי ישוע המשיח, כחפץ רצונו, לתהילת כבוד על חסדו אשר העניק לנו באהובו, שבדמו יש לנו הפדות, סליחת החטאים, כפי עושר חסד האלוהים. את החסד הזה הוא השפיע עלינו במלוא חוכמה ובינה, והודיע לנו את סוד רצונו כפי חפצו, את התוכנית שהקדים וערך בו. התוכנית לקבץ את הקול במשיח במלאת העתים, את מה שבשמיים ואת מה שבארץ. ובו נועדה לנו נחלה, כי נבחרנו מראש לפי תוכניתו של הפועל בקול בהתאם למחשבת רצונו, כדי שנהיה לתהילת כבודו, אנו המקדימים לקוות למשיח. ובו נחלתכם גם אתם, שכן בשומעיכם את דבר האמת, את בשורת ישועתכם, ובהאמינכם בו, נחתמתם גם אתם ברוח ההבטחה, רוח הקודש, אשר היא ערבון לנחלתנו עד לפתיעת הקניין, לתהילת כבודו. משום כך, גם אני, לאחר ששמעתי על אמונתכם באדון ישוע ועל אהבתכם לכל הקדושים, אינני חדל להודות עליכם ולהזכיר אתכם בתפילותיי, כדי שאלוהי אדוננו ישוע המשיח, אבי הכבוד, ייתן לכם רוח של חוכמה והתגלות, שתיטיבו לדעת אותו, ויאיר עיני לבבכם, לדעת מהי התקווה הצפונה בקריאתו, מה עתירת כבוד נחלתו בקרב הקדושים, ומה נעלה גדולת גבורתו השופעת עלינו, המאמינים. כמידת פועל כוחו העצום, אשר פעל במשיח, בהקימו אותו מבין המתים, ובהושיבו אותו לימינו בשמיים. מעל לכל ממשלה ושלטון, גבורה ומשרה, וכל שם נקרא, לא בעולם הזה בלבד, אלא גם בעולם הבא. ואת הכל שט תחת רגליו, ונתן אותו לקהילה לראש על כל, והיא גופו, מלואו של הממלא את הכל בכל. אל האפסים, ב. גם אתם שהייתם מתים בפשעיכם וחטאיכם. בעבר התהלכתם בהם לפי עידן העולם הזה, כרצון השר אשר לו לא השלטון בספרת הביניים, והוא הרוח הפועלת עתה בבני המרי. וגם אנחנו כולנו היינו מעורבים עמהם בעבר. עסקנו בתאוותינו הבשריות, מילאנו את תשוקות הגוף ואת דחף המחשבות, והיינו מטבענו בני זעם כשאר בני אדם. אבל אלוהים המלא רחמים אהב אותנו, ובאהבתו הרבה, אף כי מתים היינו בפשענו, החיינו עם המשיח, הן בחסד נושעתם. והקים אותנו עמו, והושיבנו עמו בשמיים, במשיח ישוע. כדי להראות בעולמים הבאים את שפע עושר חסדו בטובה שגמל עלינו במשיח ישוע. הן בחסד נושעתם, על ידי האמונה, וזאת לא מידכם, כי אם מתנת אלוהים היא. אין זה נובע ממעשים, כדי שלא יתגאה איש, שהרי מעשה ידי אלוהים אנחנו, ברואים במשיח ישוע למעשים טובים, אשר אלוהים הכינם מקדם, למען נחיה בהם. על כן זכרו אתם מהיה בעבר, אתם הגויים מבחינה גופנית, הנקראים ערלים בפי הנקראים נימולים, אשר מילתם בבשר ומעשה ידיים היא. באותה עת הייתם בלי משיח, זרים לעדת ישראל ונוכרים לבריתות ההבטחה, מחוסרי תקווה וללא אלוהים בעולם. אבל כעת, במשיח ישוע, אתם הרחוקים בעבר, נהייתם קרובים על ידי דם המשיח, הן הוא שלומנו. הוא עשה את השניים לאחד, והרס בבשרו את מחיצת האיבה. הוא ביטל את תורת המצוות שבחוקים, כדי לברוא בו עצמו את השניים לאדם חדש אחד, ובכך לעשות שלום. וכדי שבגוף אחד ירצה את שניהם לאלוהים, על ידי הצלב, בהמיתו בו את האיבה. הוא בא ובישר שלום, לכם הרחוקים וגם לקרובים. דרכו יש לכם ולנו גישה ברוח אחת אל האב. לכן אינכם עוד זרים או תושבים נוכרים, אלא בני עירם של הקדושים ובני בית אלוהים. בנויים על יסוד השליחים והנביאים, והמשיח ישוע עצמו הוא אבן הפינה. בו כל הבניין מחובר יחד, וגדל להיות היכל קודש לאדוני. ובו גם אתם נבנים יחדיו. להיות משכן אלוהים על ידי הרוח. אל האפסים ג. משום כך אני, שאול, אסיר המשיח ישוע בעבורכם הגויים, אם אמנם שמעתם על התפקיד הנוגע לחסד אלוהים שניתן לי למענכם, וכיצד בחזון נגלה לי הרז, כפי שכתבתי לאל בכמה מילים. כשתקראו תוכלו לראות את הבנתי ברז המשיח, הרז אשר בדורות הקודמים לא נודע לבני אדם, כמו שנגלה כעת לשליחיו ולנביאיו הקדושים בדרך הרוח, שיהיו הגויים שותפי נחלה, שותפי גוף ושותפי ההבטחה במשיח ישוע על ידי הבשורה. ולבשורה זאת הייתי למשרת מתוקף מתנת החסד שאלוהים נתן לי כפי פעולת כוחו, לי, הקטן מכל הקדושים. נתן החסד הזה לבשר לגויים את עושר המשיח, העצום לעין חקר, ולהאיר עיני כל, לדעת מהי תוכנית הרז אשר היה צפון מעולמים באלוהים בורא הכל. וכך, באמצעות הקהילה, תיוודע אתה לרשויות ולממשלות שבשמיים חוכמת אלוהים העתירה. על פי תוכנית העולמים שעשה במשיח ישוע אדוננו, אשר בו לנו עוז וגישה בטוחה על ידי אמונתו. לכן אני מבקש שלא תיפול רוחכם בגלל צרותיי הבאות עליי למענכם, אשר לכבוד הן לכם. משום כך, קורע אני על ברכי לפני האב, אשר קרא שם לכל משפחה בשמיים ובארץ. שייתן לכם כוח, כפי אושר כבודו, להתחזק על ידי רוחו באדם הפנימי שלכם. כדי שישכון המשיח בלבבכם על ידי האמונה, ותהיו מושרשים ומיוסדים באהבה. כך תוכלו להבין, יחד עם כל הקדושים, מה הרוחב והאורך והגובה והעומק, ולדעת את אהבת המשיח הנשגבה מדעת, למען תמלאו בכל מלוא האלוהים. ולא, אשר יכול לעשות יותר מכל מה שאנו מבקשים, או ממה שעולה על דעתנו, כפי כוחו הפועל בנו, לא הכבוד בקהילה ובמשיח ישוע, בכל הדורות לעולם ועד. אמן. אל האפסים, ד' לפיכך אני, האסיר למען האדון, מפציר בכם להתנהג כיאה לייעוד שנקראתם אליו. התנהגו בכל ענווה ונמיכות רוח, ובאורך אפיים. סבלו איש את רעהו באהבה. שקדו לשמור את אחדות הרוח בקשר של שלום. הנה גוף אחד ורוח אחת, כשם שגם אתם נקראתם אל תקוות ייעודכם האחת. אדון אחד, אמונה אחת, טבילה אחת. אל ואב אחד לכל, הוא אשר מעל כל, פועל בכל ובתוך הכל. אבל לכל אחד ואחד מאיתנו, עונק חסד כפי המידה שהעניק לו המשיח. לכן נאמר, עלה למרום שבה שבי, ויתן מתנות לבני אדם. עלה מה פירושה, אם לא שגם הקדים וירד אל תחתיות ארץ? היורד הוא אשר גם עלה אל מעל כל השמיים, למען ימלא את הכל. והוא נתן את אלה להיות שליחים, את אלה נביאים, את אלה מבשרים, ואת אלה רואים ומורים. כדי להכשיר את הקדושים לעבודת השירות, לבניית גוף המשיח, עד כי נגיע כולנו אל אחדות האמונה ואחדות ידיעת בן האלוהים, אל האדם השלם, אל שיעור קומתו המלא של המשיח. וכך לא נהיה עוד ילדים נידפים ומטלטלים ברוח של כל תורה המופצת על ידי בני אדם בעורמה ובתרמית כדי להטעות. אלא נדבר את האמת באהבה, ונגדל בכל דבר אלי המשיח, אשר הוא הראש, ועל ידיו כל הגוף מורכב ומתחבר באמצעות כל קשר מסייע, בהתאם לפעולה המיועדת לכל איבר ואיבר, כדי שיגדל הגוף וייבנה באהבה. הנה זאת אני אומר ומכריז מטעם האדון. אל תלכו עוד כגויים ההולכים בהבלי שכלם. חסוכי דעת הם. זרים לחיי אלוהים בגלל בערותם וקשי ליבם. וכיוון שהתנוונו, התמכרו בתאווה לזימה ולכל מעשה טומאה. אבל אתם לא בדרך זאת למדתם את המשיח. אם אמנם שמעתם אותו ולומדתם בו את האמת כפי שהיא בישוע, שעליכם לפשוט את האדם הישן אשר התנהגותכם הראשונה כרוכה עמו, והוא נשחט בתאוות מטעות, ולהתחדש התחדשות רוחנית בשכלכם. וללבוש את האדם החדש, הנברא כדמות אלוהים, בצדקה וקדושה של אמת. על כן, הסירו את השקר, ודברו אמת איש לרעהו, כי איברים אנחנו איש לרעהו. ריגזו ואל תחטאו, אל תשקע השמש על כעסכם, ואל תיתנו מקום לשטן, הגונב, אל יוסיף לגנוב, כי אם יעמול, ובידיו יעשה את הטוב, כדי שיוכל לתת למי ששרוי במחסור. אל יצא מפיכם כל דבר ניבול, אלא דבר שהוא טוב בעיתו, ויש בו כדי לבנות, למען ישפיע נועם על השומעים. ואל תעציבו את רוח הקודש, אשר נחתמתם בה ליום הגאולה. הסירו מכם כל מרירות וחימה וכעס וצעקה וגידוף וכל רשעה. היו טובים איש לרעהו. היו מלאי רחמים וסילחו איש לרעהו, כשם שאלוהים סלח לכם במשיח. אל האפסים, היי. ובכן, לכו בדרכי אלוהים כבנים אהובים, והתהלכו באהבה, כשם שגם המשיח אהב אותנו, ומסר את עצמו בעדינו כמנחה וקורבן לאלוהים, לריח ניחוח. וכייעל הקדושים, אף לא תעלו על דל שפתיכם מעשי זנות וכל טומאה או תאוותנות, גם לא ניבול פה ושיחת שכלות או התלוצצות, דברים שאינם יאים, אלא כל תודה. זאת עליכם לדעת, כל זונה או טמא או בעל תאוות, שאינו אלא עובד אלילים, אין לו נחלה במלכות המשיח והאלוהים. אל יטעה אתכם איש בדיבורי הבל. בגלל הדברים הללו בא זעם אלוהים על בני המרי. על כן, אל תהיו שותפים להם. בעבר הייתם חושך, אך עכשיו אור אתם באדון. התנהגו נא כבני האור. כי פרי האור הוא כל טוב וכל צדקה ואמת. בחנו והיווכחו מה רצוי בעיני האדון. אל תשתתפו במעשי החושך, אשר עקרים הם כולם. אלא הוכח תוכיחו את עושיהם. הרי מה שהם עושים בסתר, חרפה אפילו לבטא במילים. אבל כל מה שמוכח על ידי האור נראה בבירור, שהרי כל מה שנראה בבירור הוא אור. על כן נאמר, אורה הישן וקומה מן המתים ויאיר לך המשיח. ועתה שימו לבכם להתהלך בזהירות, לא ככסילים, אלא כחכמים המנצלים כל הזדמנות, שכן הימים רעים. לכן, אל תהיו חסרי דעת, אלא הבינו לדעת מה רצונו של האדון. אל תשתכרו מיין, שכן זה מביא לידי פריצות, אלא הימלאו ברוח, והשמיעו ביניכם תהילות ותשבחות ושירות רוחניות. שירו וזמרו לה' בלבבכם, ובכל עת הודו על הכל לאלוהים אבינו, בשם אדוננו ישוע המשיח, היכנעו איש לרעהו מתוך יראת המשיח. הנשים היכנענה לבעליכן כמו לאדוננו, כי האיש הוא ראש האישה, כפי שהמשיח הוא ראש הקהילה, המושיע של הגוף. וכשם שהקהילה נכנעת למשיח, כן גם הנשים תיכנענה לבעליהן בכל דבר. האנשים אהבו את נשיכם כשם שגם המשיח אהב את הקהילה, ומסר את עצמו בעדה, כדי לקדשה ולטהרה על ידי רחיצת מים, בליווי דברו. למען יעמיד לפניו את הקהילה כשהיא מפוארת בכבוד, ללא כתם וקמת וכדומה, למען תהיה קדושה וללא דופי. כן חייבים גם האנשים לאהוב את נשיהם, כאהבתם את גופם הם. האוהב את אשתו, אוהב את עצמו. הן מעולם לא שנא איש את בשרו, אלא הוא מכלכל ומטפח אותו, כדרך שגם המשיח נוהג בקהילה, שהרי אברי גופו אנחנו. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, והיו לבשר אחד. גדול הרז הזה, ואני מתכוון למשיח ולקהילה, אבל גם אתם, איש איש יאהב את אשתו כאהבתו את עצמו, והאישה, תירה את בעלה. אל האפסים ו. הבנים, שמעו בכל הוריכם על פי האדון, כי כך ראוי. כבד את אביך ואת אמך. היא המצווה הראשונה אשר הבטחה בצדה. למען יאריכון ימיך, ולמען ייטב לך על האדמה. ואתם האבות, אל תכעיסו את בניכם. אלא גדלו אותם במוסר האדון ובתוכחתו. העבדים הישמעו לאדוניכם שבעולם הזה ביראה וברטט ובתום לב כמו למשיח. לא בשירות למראית עין, כי מבקשים למצוא חן בעיני בני אדם, אלא כעבדי המשיח העושים את רצון אלוהים בכל נפשם. ומשרתים בחפץ לב כעבדים לאדון ולא לבני אדם. ויודעים שכל טוב אשר יעשה אדם, את זה יקבל מאת האדון, אם עבד הוא ואם בן חורין. ואתם, האדונים, באותו אופן התנהגו עמהם, חידלו לאיים עליהם, שכן יודעים אתם, כי גם להם וגם לכם האדון בשמים, ואין עמו משוא פנים. סוף דבר חזקו באדון ובכוח גבורתו, לבשו את מלוא נשק האלוהים, למען תוכלו לעמוד נגד נכלי השטן. כי לא עם בשר ודם מלחמה לנו, אלא עם רשויות ושררות, עם מושלי חשכת העולם הזה, עם כוחות רוחניים רעים בשמיים. על כן, קחו את מלוא נשק האלוהים, למען תוכלו להתנגד ביום הרע, ולעמוד לאחר עשותכם את הכל. עמדו, כשהאמת חגורה על מותניכם, ושריון הצדק לבושכם, וכשרגליכם נעולות, נכונות לבשורת השלום. עם כל אלה שאו את מגן האמונה, אשר תוכלו לכבות בו את כל חיציו הבוערים של הרע, וקחו את כובע הישועה ואת חרב הרוח, שהיא דבר האלוהים. בכל תפילה ותחינה התפללו תמיד ברוח. שקטו בתפילתכם והתמידו בתחינה בעד כל הקדושים. וגם בעדי, שתינתנה לי מילים, ובאומץ לב אפתח פי להודיע את סוד הבשורה. אשר בגללה אני שגריר אסור בכבלים, ואדבר בביטחון כפי שעלי לדבר. רצוני שתדעו גם אתם מה הנסיבות שאני נתון בהן ומה אני עושה. לכן טיחיקוס, האח החביב והמשרת הנאמן באדון, יספר לכם הכל. שלחתי אותו עליכם למטרה זאת, כדי שתדעו מה המצב אצלנו והוא יעודד אתכם. שלום לאחים ואהבה עם אמונה מאת אלוהים האב והאדון ישוע המשיח. חסד עם כל האוהבים את אדוננו ישוע המשיח באהבה בלתי דועכת.